הלאה, מנסה לעשות לכם סרטון כדי שתראו איך עובדים עם המערכת. מאוד מאוד פשוט, אבל שיהיה את זה בסרטון זה הכי קל. קיבלתי ממני לינק ויוזר סיסמה. נכון, עכשיו היוזרים זה פשוט השמות. דרור, שרון, לימור, אופיר ו-1234 כסיסמה. אני משתפשף קצת וכמובן אנחנו נשנה את הכל. אז אני מתחבר כרגע כאופיר, סתם כדי שתראו. אני רואה את הפאבליק פולדר, זה מה שאני פתחתי כרגע. בתוך הפאבליק פולדר, בתור התחלה, פתחתי אודיו נטוורק ופודקאסטים וספוטיפיי. כמו שאתם רואים, גם בתוך ספוטיפיי, גם הכנסתי כל מיני קבצים סתם כרגע בשביל הניסיון. אופיר, תרגיש חופשי למחוק, לשנות וכהנה. מתנהג ממש כמו פולדרים, קדימה, אחורה. נורא פשוט להבין את זה. בכל פעם שאני אכניס איזשהו קובץ, כל אחד מאיתנו יראה, בתוך המערכת הוא יראה את אותו קובץ, מן הסתם כי הכל משותף. ועכשיו אנחנו נדבר על איך אנחנו משתפים את זה ללקוח, שזה הכי חשוב. אז למשל אני רוצה לשתף קובץ, זה מה שאנחנו נעשה הכי הרבה, אנחנו נשתף PDF'ים. אני עומד על הקובץ ואני לוחץ על סימן השיתוף ואז נפתח לי החלון הזה. פה בצד יש פה כל מיני סוגים של שיתופים, אותנו מעניין הפאבליק לינק. אני לוחץ על הפאבליק לינק ואז אני אומר לו create public link, לחיצה, אז הוא פותח לי חלון. בתכלס לא צריך את החלון הזה, אפשר לעשות ישר שר. פה יש אופציות, שאחרי זה נשתפשף אנחנו נבין את זה, של לכמה זמן אני רוצה לתת לו את ההרשאה הזאת, אני רוצה להגביל את זה, או... אבל בצורך העניין כרגע אנחנו נעשה לינק חיצוני, אז אמרנו create a public link, וישר אני לוחץ לו על השאר, ונוצר פה משהו. אוקיי, נוצר פה שורה. שאחרי זה, זה הלינק בעצם, ופה אני יכול למחוק או להעלות את זה לסושיאל או כל מיני כאלה, וזה כפתור שאני פשוט מעתיק את הקישור. אז אני נותן לחיצה. אם אני עכשיו אלך לפה, ואני אכנס לתוך בראוזר ואני אדביק את זה, לא ראיתם, אבל אני אדביק את זה, כשאני אתן לחיצה, אז הוא יפתח לי בתוך ה-on cloud שלנו, הוא פותח את ה-PDF. כשכמובן הלקוח גם יכול להפיס את זה, הוא יכול לעשות לזה דאונלוד, יש לו פה עוד כל מיני אפשרויות של ניווט בתוך הזה, אבל זה הרעיון, זה הרעיון בכלליות. עכשיו בואו נראה מה קורה כשאני עושה שיתוף של משהו שהוא לא PDF, כמו זה למשל. אז אני לוחץ על שיתוף, public link, תיצור לי את הפאבליק לינק בבקשה, תעשה לו שר ישר, ואז כשנוצרה שורה אמרנו למחוק, לשיק, ופה אני יכול גם להעתיק, אז אני מעתיק, ואני עומד על זה ונכנס לאיזשהו בראוזר, שוב, אתם מחוץ להדבקה של הלינק היא מחוץ לתמונה, אבל זה הרעיון. לחצתי, ואז הוא ייתן לי קובץ, פשוט לעשות לו דאונלוד, זה הכל, ואז הלקוח מקבל את זה, הוא שומר את זה אצלו בצורה כזאת. זהו, זה בגדול העניין. קחו, תנסו את זה, ונדבר בהצלחה.